שלום לכולם, כאן אני הילד הרפובליקראפט ואני פה עם יותם. הלו. אנחנו כבר פה באמצע המשחק. כן, יאיר שכח ללחוץ על הסקייפ. טעות. זה היה משהו אחר בעריכה. מה? טוב, יאללה. איפה הוא? אני מקום שני, איפה? לא, זה לא עושים את זה ככה. הופה, איזה פעלה עשית לנו. יאללה, איפה הוא? בעדיך תן טובים, נצטרך אותו כל זמנך. בגלל שאני נוב, בגלל שאני נוב במיינדקראפט שאני צריך. אבל מה, אתה רציני איתי? קדימה, תהרוג אותי. סתם! אוף, נו, למה? אני רוצה. איפה אתה? אתה חי? כן, אני חי. אתה בחייאת. תן לי אבל להרוג אותך בסטאטים. תמות! יש פה שלט, מה כתוב? כלום. יאללה, אז תמות בשם. יש! מה שלומך? יש! הייתה, מה זה? אני נותן לו להתראות איתם. ביי ביי. איזה ניצחון מדהים יש לי. אתה עדיין חי? כן. היה לי 4 חיים. ביי ביי! די, תן להרוג אותך, די! לא! יש! וואי, איך הרבצתי לך? איזה ניצחון עשיתי עליך. תסתכלו כמה כסף יש לי. אני עשיר. מה? יש רק 1490. קבל, אני אומר היי רון. אני מכיר אותו. זה הילד שאמרתי לך שאוף, הוא התנתק כמו הסקייפ. זה הילד. והוא יצא כי הוא מפחד מולי. טוב, אז איתו בעצם אנחנו מתנצלים על זה שלא עשינו הרבה סרטונים בזמן האחרון. וואו, איזה קפצת? איזה גבוה. אולי היה לך לאג או משהו. לא, פשוט קפצת גבוה. השתמשת בדאבל ג'אמפ. מה? לא עשית כאן דאבל ג'אמפ משהו? עשית אפשר לעשות פה דאבל ג'אמפ. מה, למה אני... אוקיי. על מי אנחנו? אנחנו ביחד לעשר. לא, כאילו, אבל על מי אנחנו בעיקר? אבל וואי, הוא כמעט פגע בי. אתה יודע, פעם נלחמתי נגד סקלטון האקר. ממש, כל הזמן שאהבתי אותו הוא חזר למקום. מי זה? אני לא אתערב בין הספיידרים כי אני לא יודע מי זה מי. אתה ניצחת? אבל לא עשיתי דאבל ג'אמפ בזמן. הייתי יכול לחזור אליו ולהרוג אותו. איזה צליפה. לא הצלחתי אותו. כמה כלי. איזה... אם אתה לקחת לי את הכלי שבא לך אתה מת. הוא כבר מת, יא גאון. וואי, אין לה. אני עושה כאן דאבל ג'אמפ. לחוץ פעמיים רווח. טוב, יאיר, וואי, איזה צמדקים אני חושב. וואי, איזה... סוף הסמש מוב זה המשחק היחידי שאני מסכים לשחק במים. וואי, אין לי כוח לסקלטון, הוא מפגר הזה! תמות! עמוד סקלטון. לא, הם עדיין חיים. מה?
מת. וואי. מה, יותם, בטעות הרגתי אותך? לא. אולי. מה? לא. פליי? כנראה הרגת אותי פעם. טוב, כן, באמת אופה, הרגתי זה ספיידר. אתה. תן לי להרוג אותך אבל בסטייל. בסדר, יאללה. וואט. דאבל ג'אמפ. להתראות. תמות כבר. יש, לא! לא! איזה כיף. אותה. מה אתה עושה לי, ביי ביי, וואו! לא! לא! תביא לי לחיות! תביא לי לחיות! הצילו. מה? what the fuck, איזה באג. איזה סופר ג'אמפמנט. וואי. איך אתה רואה אותי? פיי! נחס! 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 רצחתי אותו! ייי! להתאבד בצורה מגניבה! וואו! משהו איוש. הצילו! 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 איזה ניצחון. אני אתן לנו לנצח, שיהיה ברור. לא יודע, זה כיף להראות אותו בסטייל. יאללה. הופה. יש עוד 1,000 ואני יכול לקנות! אתה יודע, אתה יכול לקנות עוד 1,000 מה? בלובי אני יכול לקנות דבר שיורה עטלפים ונותן פושים לילדים. כמה זה עולה? 10,000 גם. יש לי 9,019. וייפקסל אני הרבה יותר אורכי ממך. כי אתה קנית גם MVP. גם כשאני הייתי בלי שום רנט אני הייתי יותר. איזה שקרן. אל תבחר וויץ'. למה בחרת בלייז? מה יש לנו כאן אולטרה מעצבן? כרגיל. זה היה רדון אולטרה, נקרא לחבר שלי היום. הופה! זה באג, כן, אני קיבלתי בלוק, אני יכול לעשות ככה וככה. קיבלת בלוק? יש לי פה בלוק ואני פשוט יכול לעשות ככה, ככה וככה. בבאג של הבלוקים. או יש לנו עוד ספיידר, אתה עובד עליי. פש של פש. אוי, זה היה טריק של בלייז, איפה הבלייז? תקשיב, הולכים על בלייז, זה בלייז הכי מסוכן פה. והם טים! הם טים! הם טים עליי! הם טים על סנואומן! גם זה מפה שלו טובה העפתי את הבלייז, העפתי את הבלייז. היא יכולה לחזור, הוא יכול. נכון. הספיידר הזה מעצבן אותי היום. הוא הרג אותי? אני לא מאמין. לא, אתה מתחיל. אני עוד חי! טרף אותי? בלייז. הופלה! תמות. הופלה! זה לא אתה? וואי, אני תמיד חושב שספיידר זה אתה. נכון שנעותי בספיידר? טעות. זה 100% אותה אז. איפה הוא? מת. אם אתה הרגת אותי, אני אהרוג אותך פעמיים. סתם, תהרוג אותו. מה ראית? איזה הקיר חוזר? לא, זה לא, הוא לא הקיר, הוא עושה דאבל ג'אמפ. עוד פעם מי נשאר?
רק הוא. איפה הוא? בטח מאחורי הפירמידה. לא, כן, אבל צדקתי, זה היה ספיידר. וואי, כמה חיים יש לו? ריב ספיידרס! הופה, איזה כלי. אבל עושים קרב הוגן. לא, די. כן, כן, כן. בוא'נה. בוא! וואי, איזה ילד, מה? what the fuck? לא אתה לא רוצה לעשות, אצפן. סבלה! לא, אתה יודע למה? איזה כלי? לא, זה לא היה קיל. התייצרתי מחוץ לעולם. אני אמרתי לך שבאדים מטורפים נורא אוהב אותם. אמרתי לך את זה? וואי, זה סול. מה? יש! מה, יצאת? קרס לו. עשה לי... זה מיינקראפט. קרס לו מיינקראפט. קרס לו מיינקראפט. הנה הדבר שאני רוצה לקנות. היפ היפ. הללויה. הללויה. לא, אני צריך רק עוד, אני צריך עוד 1,000. איזה לובי אמרנו להיכנס? איזה לובי? כן. וואי, 55? לא. יופי, שלי, כן, איתך. זהו. נכון, זה הפרטי שלי. אני סופר סלאש. אבל אחרי זה משחק אחר. אני יכולה סופר סלאש. אל תהרוס לי. הופ. אתה פה? יופי. אני יכול לקנות פה את שתי הקיטים. ספיידר. מה? מי זה הסליים שפה? יודעת. אוי, זה לאגי. אני מתחבא! ווי! אתה רואה אותי? אתה רואה אותי? לא, אתה לא רואה אותי. אני לא פה! הופה. יאללה. על מי הולכים? לא יודע, אני לא הצלחתי לראות עדיין מי אנחנו. הופה, סקלטון אחד. אמן שלא יהיה פה עוד ספיידר. רק מי שיהיה פה עוד ספיידר אחד. מה? ועוד סקלטון, וואו. סקלטון. שתי סקלטונים. לא משהו מיוחד. אני עושה כאן כלים על הסקלטונים, או שהם יפים או שלא יודע. לא כאן כלים עם פריטים. מה? למה אני איתך? סליחה. אמרתי שאני אצלי זה. מה הוא עשה לזה? דאבל ג'אמפ. יש לו טריפל ג'אמפ. רק שתדע. מאיפה הוא הגיע? או שהוא האקר. זה גם אפשרות. אוי, סליחה, וואי. אלק טימרס! שתי סקלטונים זה לא טימרס? במקרה שתיהם בחרו שתי סקלטונים. במקרה. לא טימרס? כן טימרס. יאללה. You fucking טימרס. מי אתה קורא? טימר. The fuck, מתתי. אני מתה מהחיים כאן. עוד פאקינג טימרס. כן. אני אסיח את דעתו. וואי. אני לא מתתי. פעם ראשונה שומעת את זה במשחק. מה נהיה לך? טימר מסריח סקלטון. הופה. איזה מסכן, יש לו חיים אחד.
הופלה! הוא לא מסכן. הוא מניאק. הופה! נחתתי בול איפה שרציתי. למה? למה? אני שונא אותך, אמרתי לך את זה כבר פעם? יאללה, יא מעתיקן של אורי! נו יאללה, רד אם יש לך אומץ, בסדר, אני יורד. להתראות! לא! למה אתה... שלום! תן אותי, די. יאללה, אבל הפעם אני נלחם. כן, גם איתנו לא נלחמת, איזה נתן אתה? אני לא אכיר, תסתכל, אני לא אכיר. לכל אחד אתה אומר הכירי, אתה אכיר, אם כבר. כמה מכות ולא מת. עדיין מלא מכות לא מת. סוף סוף. שדווקא תהיה פה. כדור השלג. סופה! נו, רד כבר, יאללה, בוא ידע. תסתום את הפה שלך! הופ! די, היי! עוד מספר אחד. די. בלי לעשות את זה. פרח כי זה לא פייר. זה פייר מאוד. אז איך עשית? אני גם אתחיל לרמות למוכר. מה אני לא מרמה? הוא כבר הוא האקר, סתכלו עליו. הוא האקר. בטח, אני האקר. כן, אתה האקר. האקר תסביר. אתה האקר, אוקיי. דבר ראשון, יש לך ג'אמפ מטורף. דבר שני, אתה נותן מכות, ושנותנים לך מכות אתה לא מת. אני כל הזמן שם עליך את הרעל, אז זה מוריד לך יותר. לא, זה פשוט החצים מורידים לי, גאון. לא, יש גם רעל. הנה, יאללה, גם אני ספיידר. לא, די, אז אנחנו לא... די, אל תהיה... אני ספיידר, אני רוצה לראות לך כמה אני טוב. עם ספיידר. די. אתה מה שאתה תמיד. הסליימן. אתה סלומן. אני לא סנומן. עזוב, משחק אחר או... זה. ביוטיוב אני רואה משתיק את המיקרופון. והוא משתיק. דאבל ג'אמפ. טם. אז מזה. טם. אבאלה. טוב, נראה לי... יופי, חזרת ב3, 2, 1. וואי, מה זה המפה הזאת? אני מכיר, זה המפה שאני הכי טוב בה. אני הולך על סנואומן. אתה סנואומן בסוף? לא, אני ספיידר. וואי, אני צריך להתרגל. איזה חיצים יש? איזה חיצים? אוקיי, סופר אחד ו... איך אני זוכר שנלחמתי פעם מלא סנואו... וואל דה הל, למה אני לא סנואומן? יש, דפקתי אותו. הופה. היי ספיידר חמודי. פום, הגעתי. פירס בלוד. איזה חטפות. אתה ירית עליי. יריתי עליו, ואולי זה בטעות פגע בך. אוקיי. אני מסלח לך. איזה ילד מניאק! איזה ילד מניאק! טוב, עכשיו אני הורג אותך. יריתי עליו, די. ובגללך אני מתתי. מה אתה צולק בי? אני לא צלפתי בך בכלל! לא צלפתי עליך בכלל! ניסיתי לראות עליו! בוא נוריד את הסנואומן. די, אני אומר...
אני ארוץ בגלל, די. אבל אני לא יורה, לא, רציני, עכשיו אני באמת לא מנסה לראות אותך, אני יורה על סנואומן. שנייה, אני צריך שיהיה לי היל לחפה עליי. וואי, זה היה קרוב. ווב שוט. ווב שוט! איפה? ווב שוט! יש! וואי, כמעט. דקה, יוטיוב זה משחק האחרון ואז אני אלך. טוב ירי, ואז הוא ילך. חדל אש. למה חדל אש? אני הולך אליו עכשיו. הוא לא מת, מה זה? זה גרוע. זה גרוע. נו. אני יכול לומר לך דבר ראשון ושני. דבר שני, הוא מאוד אמת. User joined your channel. מי זה? היי אורי. אורי יש ממחייד ואנחנו מצלמים סרטון. והנה אורי. לא, 1v1, סליחה. מת. אחד קצפן? אמרתי לך שאני טוב יותר מספיידר. אתה הקשבת לי? לא? מה הבעיה? אתה פשוט עושה ככה, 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 ככה. בטח עכשיו יש לך בטח חצי חיים. ואז אני כנראה אתפוס אותך בקורים ויהרוג אותך. אני אתפוס אותך בדרך מסתורית. פופ! פופ, פגעתי. פופ. וואי, יפה אותם, יפה. אני רגיל לסנואומן. אתה אמרת שאתה יכול לצלח אותי. אני יכול, אבל נראה לך אני מנסה. וואי. כן, בוא, נראה לך באמת אני מנסה. הורדת לי חצי לב. מה זה אומר? לא, זהו, כי לי היה בקושי חיים. בוא'נה, אתה תקוע בתוך בלוק. מה איזה האקר? איזה האקר? הייתם 3 לבבות? בהכה אחת. בהכה אחת. מלא על בבן אדם, לא השתמשתי באקלים. יאללה, יוטיוב אני צריך ללכת. יאללה ביי. אז